זה סוף יום, אנחנו קצת עייפים, אז בגדול אם אני צריך לעשות פתיח ולסכם, אני אגיד ים המלח, קייקים, בולענים ומה שביניהם. שלום חברים, אנחנו פה בים המלח עם סולי וסודת ים המלח. יש לנו פה את ברוך, שלקח אותנו לסיור, טיול קייקים. ניסינו פה להגיע לאיזה ערוץ, פה יש את אחד הערוצים של נחל צאלים, תמיד הגענו פה כדי לראות שיטפונות, לא נראה שיש שיטפונות, אבל נעשה הרבה דברים מקדימים במקום, שזה מה שרציתי לעשות הרבה מאוד זמן, וגם אנחנו לומדים על ים המלח, שזה חשוב. ככל שהשיחה מתקיימת, אני מבין שלא היה לנו אותו עוד הרבה זמן. נכון, תוך כדי שאנחנו מדברים, הוא הולך ונעלם. הולך ונעלם. אפשר לראות את זה ממעוף הציפור. אז ננסה גם להשכיל טיפה. קודם כל אפשר לראות פה את הבולען המדהים הזה, וברוך, חושבת שאני יודע או מבין איך בולענים נוצרים, אבל לא באמת. בולענים הם תוצאה של פעילות מים תת-קרקעית. מים מגיעים מהקוויפר ההר, ממאגר מי התהום הכי גדול, וזורמים תחת הקרקע שים המלח ישיר, שהיא קרקע בוצית ורטובה. ברגע שהם פוגשים גושי מלח שהים הנסוג ישיר, הם ממיסים אותו, יוצרים חלל תת-קרקעי, שממשיכים להסתחרר שם, להמיס עוד ועוד קרקע, עד שהקרקע מלמעלה לא עומדת במשקל של עצמה וקורסת פנימה, ואז נוצרים לנו תצורות היפהפיות, העגולות המדויקות הללו. וזהו, חשוב להגיד באמת שזה לא היה לפני שבעצם ים המלח נסוג. אז בעצם פעם ים המלח בעצם המים פשוט נשפכו ישר לים המלח, והיום... נכון. ויש גם בולענים עם מים מתוקים, אבל לא נגיע אליהם היום. וחשוב להגיד, זה מסוכן ללכת פה. כאילו, אם אתם לא מגיעים בן אדם שהוא מדריך, שהוא מוסמך, שהוא יודע מה הוא עושה ומכיר את הדרך, באמת, אל תבואו, כי זה... הקרקע פה ממש רואים מדרגות. הכל דינמי. הכל דינמי. הכל מאוד דינמי וקריסות. אתה יכול לראות את כל הקריסות, את גושי הקרקע הגדולים שקורסים. אז אל תנסו לעשות זה לבד. נדב, אני אומר את זה גם לסטורי וגם למצלמה, כי אני רוצה להגיד את זה פעם אחת. תשמע, זה דברים שראיתי כאילו במדבר דנקיל, אייסלנד, ניו זילנד, מבחינת נופים. ים המלח, מדבר יהודה. שעה מהבית שלי. 3.5 שעות מנהרי לקח לי, אבל עזוב בקטן. נהדר, באנו לסיור זריחה. קודם כל, הצטרפה אלינו עם ברי ושני, והגענו לטיול זריחה עם נתנאל. יש פה פשוט חוף, באמת. ים המלח לא מפסיק להפתיע. ועוד לא הגענו למקום שרוצה לקחת אותנו. עוד מטר. זריחה לא תהיה לנו, אבל אנחנו מקבלים פה מופע ברקים באמת מטורף. תשמעו, life is good, באמת, life is good. איזה יופי. לא, אל תהיה. ככה. טוב, אז התחילה את גשם. כן, בכל פה בוץ. רב סער, אין לנו עוד... אופה, אין לנו עוד הרבה הליכה. לא. ים המלח, זה פה מאחורינו. יש לנו פה את כל הבולענים האלה שהם מלאים במים. צמחייה, קנה סוף, אשלים, כאילו... מים מתוקים מן הסתם, באמת שזה מטורף, כי אמרתי, אנחנו יורדים פה ממש לחוף, חוף של המלח, חול, שמן הסתם מגיע מהמדבר, רוחות, שיטפונות, ופשוט כל חלק של המלח נראה אחרת לגמרי, כאילו, כל אזור, כל חוף, שווה להגיע ולעשות פה איזה יומיים, אפילו רק ים המלח לראות את כל הדברים האלה, כי גם הגעתם לים המלח מן הסתם, המלונות, כמו שאמרתי, זה לא באמת ים המלח, זה בריכות אידוי, לחלק הזה תעבירו פה כמה ימים, מבטיח לכם אתם תעופו את זה. אנחנו נמצאים באל פשחה. שזה על ים המלח. שזה, כן, למרגלות ים המלח. את האמת שראיתם, יש מלא מה לראות בים המלח, עשינו כמה סיורים. סולי הוא מורה דרך גם, מי שלא יודע. ועכשיו הוא יספר לנו קצת פה, על המקום, על המים. אז
המים פה הם מים ממליחות מאוד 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 נמוכה, אוקיי? זה בעצם מים מתוקים, מי תהום, או מים שזורמים מאקוויפר ההר או מהנחלים, שבדרך הם מתערבבים עם תמלחת קדומה. תמלחות אוקיי? מימי הביניים. מימי הביניים, לא, אבל תמלחת קדומה, אנחנו לא יודעים בדיוק ממתי, או עם מים מים המלח. אבל, בגלל ש... זה שמורה של 7 קילומטר, אז די גדולה, והכל פה צמחייה עם מעיינות שזורמים, והמלח זה כאן, זה כאילו ממש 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 פה. את האמת שאני מכיר את המקום, אבל אף פעם לא הייתי, פשוט תמיד נראה שעמוס פה, אבל הנה, אם תגיעו באמצע שבוע, נראה שדי שקט. מה קורה, סולי? מהמם. כן, איפה אנחנו? אוקיי, אז יש פה מקום מהמם. נקרא גלריה מינוס 430. זה היה בעצם בסיס ירדני נטוש, בעצם עד סוף המלחמה, עד מלחמת ששת הימים. כבשנו ואז בעצם הכוחות הירדניים יצאו מפה, זה היה נטוש במשך עשרות שנים. ומה שאנחנו רואים פה בעצם זה מיזם שנועד להעלות את המודעות להצלת ים המלח, שהוא בעצם נוצר על ידי עם כמה אומנים מקומיים שבאו ואמרו, רגע, יש פה מלא מבנים נטושים, בואו נביא אומני גרפיטי מפורסמים מכל העולם, מציירו פה, ניתן להם פה יד לאומנות, ועל ידי זה זה יקבל בעצם חשיפה בינלאומית, ונעלה את, את הסיפור של הצלת ים המלח בעולם. אז בעצם אני לא רוצה, באמת, זה יכול להיות עכשיו שיחה של שעה, בגדול, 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 ים המלח מתייבש בקצב היסטרי מסחר, כאילו עד לפני כמה שנים הוא הגיע ממש לכביש, אפשר לראות, זה ממש מאות מטרים, יש גם מקומות שאפשר לראות את זה כמו הוגה, וכל בעצם שכבה זה שנה, כי מה שקורה היה מתייבש בקיץ, בחורף הגלים מקים, יוצרים בעצם את ההבדל הזה. יש כמה סיבות, אבל שתי סיבות עיקריות, אחד זה ייבוש של המלח, מלח הם מזרים אותו למעלה, לכיוון המלונות, שזה בעצם בריכות ייבוש, ואז בעצם אפשר לקצור את כל המינרלים ומה שיש, ומחזירים לפה מים שהם מאוד מאוד מלוכים, ובעצם זה דבר ראשון שגורם לייבוש. דבר שני, שהפסיקו להזרים מים לפה, בעיקר מים הירדן, ובגלל זה גם ים המלח נהרס ומתייבש, ו... בקצב של מטר בשנה. מטר בשנה, זאת אומרת שלא נשארנו עוד... עוד הרבה. לא נשארנו עוד הרבה, אז הגיע הזמן שנעשה משהו בקשר לזה. נהנתן בנות? לא. איזה כיף שבאתם סולי. אופה, תמיד כיף איתך, נעשה עוד טיולים, וכן, לא משנה כמה פעמים אני אגיע לים המלח, תמיד נראה שונה, תמיד אחרת, תמיד יש מה לראות ולחקור וללמוד. היה מדהים, אנחנו נתראה בסרילנקה. סלמת.